נטשנו אתכם ברגע מתיש עצבים ביותר. כאשר פה משפחת הייננים או עולה לסכומים שטרם נראו, או מפסידה סכום שאי אפשר לתאר פה למתי מעט בקהל. הם טענו שהממשלה הנוכחית היא הממשלה ה-29, האופציה האחרת היא הממשלה ה-31, ובואו נראה עכשיו אם פה יש ריקודים של שמחה, או שם פותחים בקבוקי יין בן חיים. בואו נראה האם א' היא התשובה הנכונה. לא רוצה לדעת. מעולה. כל הכבוד. בואו נראה כמה חולקים ומי חולק. מתוך ה-26, הנה מוארים בכחול. בבקשה. 8 כחולים. כל אחד לוקח 16,000 שקל. יפה. לוקח הביתה. סכום שיא באחד נגד 100 לנבחרת. 37? בטח שמח. וואו, כמה זמן לא עבדת? 1.5 שנה. וואו, 1.5 לא עבדת. תבלה על הכסף. מה יופי, תודה רבה. תודה רבה, שיחקתם נהדר, היה כיף לפגוש אתכם.